כל אחד שמחזיק סכין בידו, אבן, בקבוק תבערה, צריך להבין שדינו יכול מאוד, בסיכויים גבוהים, אפילו גבוהים מאוד, צריך להיות דינו מוות. במקום, באותו רגע שהוא מחזיק משהו שמאיים על חייהם של יהודים, לא, לא, עם עייפות נפש שלך תשאירי אותה למקומות אחרים. עייפות הנפש שלך תשאירי למקומות אחרים, כי עייפות נפש שלך מסכנת את מדינת ישראל. אנחנו מעולם לא קראנו לאלימות. חבר הכנסת, אתם קראתם לאלימות, משתמשים באלימות. חבר הכנסת, אתם, כמה פעמים הרסתם, כמה אנשים פה הרגו ערבים? אנחנו מעולם לא קראנו אנחנו נגד אלימות. אתה לא מבין. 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 א